שלום, אני אבי בחר. שלום, אני הנדלמן דותן, בעלי משותף של רשת המרכז לנדלן בע"מ. הרשת שלנו נבנתה על בסיס של מחשבה חדשנית בתחום הנדלן, עשייה מקצועית והתמדה. אנו מאמינים שמתווך מקצועי הוא לא רק איש מכירות טוב, אלא הוא בעל ידע נרחב בתחום הנדלן. מה זה אומר בעצם? אנחנו מלמדים את המתווכים שלנו את עולם הנדלן, כך שהם יהיו יועצים מוסמכים שמכירים כל פנינה ונישה בעולם הנדלן המורכב. תבינו, היום מלמדים את המתווכים למכור בלבד, לא מלמדים אותם על נדלן. להיות איש מקצוע טוב ולדעת לתת מענה בכל הגזרות. זה אומר לצאת אל עולם התיווך מתוך עולם הנדלן. לכן העולם של המתווכים שלנו רחב יותר מעולמו של כל מתווך אחר. הם ידעו לבצע בעצמם מערכות נכס נכונות, לטפל בענייני עורכי דין, נסח טאבו, שיפוצים, ייעוץ למשכנתה ועוד נושאים רבים שלרוב מעכבים ואפילו מביאים לביטול עסקאות. אנו מלמדים את המתווכים שלנו איך להציג את עצמם, לבנות תיק פרזנטציה עשיר, איך להתנהל כבעלי עסק, להכיר את עולם הנדלן ולהיות מוכשרים, לשמש כיועצי נדלן ללקוחות. יותר מזה, גם לאחר שהמתווכים שלנו הם כבר עובדים ומרוויחים, אנחנו ממשיכים לתת הדרכות מקצועיות ברמה הגבוהה ביותר, שמוסיפות ערך למתווכים שלנו על פני שאר המתווכים בשוק. חשוב להבין, בסופו של יום, מי שהוא גם איש מכירות טוב וגם בעל ידע, הוא זה שיזרז את המכירה וירוויח יותר כסף, ואלה המתווכים שלנו. אומרים שמשפחה לא בוחרים, אבל לגבינו המשפט הזה לא תופס. אני מזמין אתכם להצטרף למשפחה שלנו ולצוות המתווכים המרוויח לצפון. כיום אנו מגייסים מתווכים לסניפים שלנו, חיפה, נשר, אפולה, קריות ולסניף המסחרי. הצטרפו עוד היום למשפחת המרכז לנדלן בע"מ.